טוב, אבל מה זה מועיל? אתה רוצה שאני אגיד לעוד מישהו להגיד לך שזה נכון? לא, לא, כל אחד אני אשאל. אבל מי אמר שמה שאמרו לך זה נכון? לא הבנתי. אתה, מי אמר לך קודם? אני אשקול, אם אני קונה את זה או לא קונה את זה, אבל אני רוצה לשמוע. ומה, אתה עכשיו קונה את זה או לא? תלוי כמה תנמק. לא, אבל אתה כבר קנית. לא. לא קנית? אז מה, אז למה לא המשכת לשאול? אני בקצרה. אבל לא עניתי בכלל, אתה לא מבין שאני מנסה להגיד לך שלא עניתי. ואני לא מבין איך בכלל קיבלת תשובה אם לא עניתי לשאלה. כשאין נימוק זה נקרא שאין תשובה. היה נימוק, היו הוכחות, היו ראיות. לא, אז איך קיבלת תשובה אם לא היו ראיות? מה הוסיף מה שאני אמרתי על מה שידעת קודם? לא, תדבר שם. לא משנה, לא? לא, תסביר לי אתה, מה אתה יודע עכשיו שלא ידעת קודם? למה זה עובד ככה? אתה לא יודע למה זה עובד ככה? אבל מי אמר שזה עובד ככה? אני קראתי על זה. כן. גם בספר הסוד, גם במנחמה. כן, כן. הספרים שכאילו מגבים את זה שאתה מזמן לעצמך את המציאות שתבוא לקרות. כן. עכשיו, בפועל איך זה עובד, או כמה אני צריך להשקיע, או איך אני צריך להשקיע, או מה אני צריך רגע, לעשות. רגע, אז אתה לא יודע למה זה עובד ככה? אני גם לא יודע אם זה עובד. בסדר, זו שאלה אחרת. אתה אמרת, אני לא יודע למה זה עובד ככה. גם וגם. אני מאמין, יש לי נטייה להאמין שזה נכון. מכמה קטנים. אוקיי, אתה אומר... אשר יגורתי יבוא לי, רואים שבפחדים, אני מפחד מדברים מסוימים. באמת? היו הרבה אנשים שפחדו ש... יש הרבה דברים שאנשים פחדו שלא קרה. נכון, אבל יש גם הרבה ש... פחדו שתהיה מלחמה עם איראן, עוד לא קרתה מלחמה עם איראן. דוגמה. אתה יודע כמה דברים הפחידו אותנו ולא קרו? לא ספרי ההיסטוריה? זה לא מוחלט. נו? ואני שואל איך אפשר לקרב את ההוראות החיוביים שאני רוצה שיקרו לי, שזה יהיה, בהנחה שזה כן עובד, איזה מה אני צריך לעשות בשביל שזה... אבל למה שלא תשאל קודם האם זה עובד? למה שלא תסביר שלב שלב? למה שלא קודם כל תהיה בטוח? קודם כל בוא נהיה בטוח אם זה עובד. אבל בהנחה שזה עובד, אז בוא נראה איך, מדוע, למה, כמה. ההנחת יסוד שלי שזה עובד כי ראיתי את זה בחיים. ראית שזה עובד או ראית שקרו דברים שאתה חושב שהם קרו בגלל שזה עובד? אתה מה אתה אמרתי? נגיד שאתה רוצה משהו ואתה משיג אותו, זה אומר שהוא קרה בגלל שרצית אותו, או שהוא קרה מסיבה כלשהי, ובמקרה רצית ואתה מניח, אתה יודע למה הוא קרה? כי רציתי אותו. ראיתי כל מיני מצבים שנגיד פחדתי מדברים מסוימים שהילד לא יקבל מכה והוא קיבל מכה או כל מיני כאלה שאני לפגוש מישהו ופגשתי. אז מה זה אומר? שזה קרה בגלל זה? לא בהכרח, אבל זה מגמה את ה... בואו נשאל אתכם שאלה. הוא שאל אותי האם בן אדם יכול בכוח המחשבה להחליט מה יקרה לו, בסדר? ואני אמרתי לו שכן. הוא שאל אותי האם הכל, כן, תלוי בך, כן, רק בך, כן. בסדר? זה הסיפור. אז הוא שאל, אוקיי, אני עוד לא יודע למה זה ככה, אבל אני רוצה לדעת, אוקיי, אז מה אני צריך לעשות בפועל כדי שזה יקרה? עכשיו, השאלה היא כזאת לכאורה. הוא היה צריך לשאול, רגע, מי אמר שזה נכון? מי אמר שזה בכלל נכון? האם בן אדם שולט במה שיקרה לו או לא? זה מה שההיגיון אומר שהוא היה צריך לשאול. הוא שאל אותי האם בן אדם שולט במה שיקרה לו. אני אמרתי לו שכן. עכשיו, אם הוא שאל אותי, זה אומר שהיה לו ספק. עכשיו, אם אמרתי לו שכן, אז אמרתי לו שכן, אבל אני אומר שזה נכון. בפרט שעוד אפילו ברמה הטכנית, עוד אמרתי לך מה אתה מעדיף שאני אתחיל את התשובה של הכן או של הלא. זאת אומרת, שרמזתי לך שגם אני יכול להגיד לך שלא, אתה לא שולט לא בזה ולא בזה ולא בכלום. אבל אמרתי לך שכן, במוחלטות שכן, ואתה כבר עברת לשאלה הבאה, למה, אני לא יודע למה זה ככה, אבל תסביר לי טוב, אז מה צריך לעשות? עכשיו, לכאורה, למה לא שאלת, למה לא אמרת, לא, אני רוצה לדעת אם זה ככה או לא, אני רוצה בטוח אם זה ככה או לא. מה ההיגיון שלו? לשאול אותי, אוקיי, תסביר לי מה צריך לעשות,
במקום לשאול אותי, תקשיב, אני רוצה בטוח אם זה נכון או לא. אתה הבנת את השאלה? כן. מה הבנת ששאלתי? שבמקום שאני אשאל... אתה שאלת שאלה ראשונה, אתה שאלת שאלה ראשונה, האם זה נכון שבן אדם שולט במה שקורה לו? אז אמרת לך שכן. אז מה שאלת? אמרת לי, טוב, מה צריך לעשות? אז השאלה נשאלת, אם לפני ששאלת לך ספק, אז איך יכול להיות שכאילו עברנו לשאלה הבאה אחרי שלא נתנו לך תשובה, כאילו? כאילו יכולת לעשות אחרת. תגיד לי, בנאדם צריך לשאול, האם בנאדם שולט במה שקורה לו? טוב, אל תיתן לי את התשובה, תגיד לי, מה צריך לעשות? כאילו, הרי לא באמת נתתי לך תשובה, אז לכאורה איך עברת לשאלה מה צריך לעשות לפני שהגעת לוודאות, האם באמת בן אדם שולט מה שקורה לו או לא? אתה הבנת את השאלה ששאלנו עליך? כן. אתם הבנתם את השאלה? מה את הבנת את השאלה? לפני שהוא שאל את מה בעצם, למה לפני שהוא בכלל הביא איזשהו ספק למה שהוא שאל אותך, בעצם שאל מה צריך לעשות, כאילו לעבור איזשהו שלב של עשייה, לא באמת להבין את השאלה עד הסוף. נכון, אז קודם כל צריך, קודם כל בהנחה שאתה שואל אותי מה האמת, קודם כל היית צריך לברר את הנושא הקודם. אבל זה כבר יש לי הרבה סימוכים שזה ככה. אבל אם היה לך סימוכים, לא היית שואל מלכתחילה, נכון? ‫אתה רוצה לשמוע דעה. ‫מה האמת? למה שאלת? ‫אל תתחכם, מה האמת? ‫למה אתה רוצה לשמוע דעה? ‫כי השכל שלך מרשים, ‫כי אתה רוצה לשמוע דעה. ‫אבל אם הוא מרשים אותך, ‫יכול שאני גם מרמה אותך. ‫-יכול להיות. ‫נו, אז מה זה עזר? ‫זה אחד כתבר, אם תגיד, ‫אתה רוצה לדעת, ‫אחד כשאני אעבל את הנקודים. ‫השאלה שלי אליך היא כזאת, ‫בהנחה ששאלת שאלה, זאת אומרת שהיה לך ספק לגבי רמת האמינות של המחשבה שאומרת אני שולט בגורלי. אז איך זה שעברת לשאלה, טוב, מה צריך לעשות לפני שלא לא בא לך יותר להבין כאילו אם באמת אתה שולט בגורלך או לא? הוא סתם לרוץ לפעול לפני שאתה בטוח שבכלל צריך לפעול. אבל אתה הבנת מה אני שאלתי? כן. לא, אבל אתה עדיין שאלת בכל זאת. זאת אומרת שיש לך ספק. אם היה ספק, לאיפה הוא נעלם? השמעות השאלה זה לאיפה הוא נעלם הספק. הספק שאל לך, לפני ששאלת אותי, תגיד לי, האם אני שולט בגורלי, לאיפה הוא נעלם אחרי שאמרתי לך כן? איך עברנו לשלב הבא אם לא אמרתי כלום? כאילו, הרי לא אמרתי כלום, בזה שאמרתי לך כן, לא אמרתי כלום בעצם. בזה שאמרתי לך כן, זה לא אומר כלום. אבל זה לא אומר כלום, אז מה אמרתי? אבל איך הספק נעלם? איך כאילו... איך זה שאמרתי משהו, זה אין לי את הספק. אם הוא ספק... לא אלים לגמרי. אם היית אומר לא... החליש את הספק. לא, אם היית אומר לא, אז הייתי אומר, אתה עומד בניגוד לכל החכמים ששמעתי שאומרים שכן, ואני רוצה לדעת למה. כמה שאמרת כן, וזה רק גיבה את כל מה שאני חושב. אבל אתה חושב שמה שהם אומרים זה נכון? כן. למה אתה חושב שמה שהם אומרים זה נכון? שמעתי. לא, למה אתה חושב שזה נכון? כי הם סיפרו. למה אתה חושב שזה נכון? אבל למה אתה חושב שיש חוק שאומר שאם תרצה זה יקרה? אתה חושב שיש חוק שאומר שאם אתה תרצה... גם אני בחיים שלי ראיתי מספר חוויות כאלה שתמכו בסברה הזו. בסברה שיש חוק כזה? לא, שיש חוק שזה קורה. שלפעמים זה קורה. כן. אבל למה אתה חושב שיש חוק שזה יקרה? לא, אין חוק. אה? אבל זאת הייתה השאלה ששאלת אותי. שאלתי אם זה מוחלט, אם זה באחוזים, מה צריך לעשות. תראה, זה שאם אתה רוצה שמשהו יקרה, זה שלפעמים הוא קורה, זה כולנו, נכון? זה לא צריך לשאול, זה שלפעמים כשקורה משהו, שאתה רוצה משהו והוא יקרה, זה כולם יודעים. אתה שאלת אותי, תגיד לי, יש חוק כזה? באמת אני שולט? אתה רצית לדעת אם יש חוק, נכון? לא, אם יש חוק, רציתי לדעת מה אני צריך לעשות אחרי הנחת יסוד שזה נכון. מה אני צריך לעשות בשביל שזה יקרה? אני מחזיר את השאלה אליכם. למה לדעתכם הוא מתמקד איתי כרגע במה אני צריך לעשות כדי למלא את הרצונות שלי בכוח המחשבה? יותר מאשר להתמקד בי, אני רוצה להבין אם זה נכון או לא נכון, באופן להיות סגור על הנושא הזה. מה התשובה? שמה? כאילו הוא מבחינתו רוצה לדעת סימוכים על מה שהוא חושב כי נכון. והוא רוצה שתחזק לו את הדעה הזאת. לא, אבל הוא שאל שאלה אחרת. שלא אמונה זה נכון. הוא, במקום לשאול אותי, תגיד לי, זה נכון או לא? הוא אומר, טוב, מה צריך לעשות? לפי, אם זה נכון, מה צריך לעשות?
כי זה לא מעניין אותו באמת, כאילו, מה, זה, מבחינתו זה נכון, אלא הוא מתמקד איתו בעניין של מה צריך לעשות, כאילו. זה יכול להיות. אז מה... הוא לא בתי ספק, כי הוא מבחינתו לא באמת בתי ספק. טוב, מה האמת? מה האמת? יש שני אנשים, יש בן אדם, הכל לגיטימי, אבל בואו נבין מה האמת. האמת, יש בן אדם שאומר, תראה, אני רוצה לדעת את האמת. לא אכפת לי מה צריך לעשות, לא מתאים מה צריך, אני רוצה מה האמת. ועד שאני לא יודע מה האמת, אני לא מתקדם לשום מקום. זה מה שאני רוצה. אז בן אדם כזה אומר, תקשיב, אני רוצה לדעת, האם באמת למחשבה יש כוח לשנות המציאות, כן או לא. ועד שהוא לא מברר באופן מוחלט האם זה נכון או לא, אז הוא לא מתקדם ל... טוב, תגיד לי, אז אם זה נכון, מה צריך לעשות? לא מעט אם מה צריך לעשות. אני רוצה למחויב שלי זה לדעת האם זה אמת או לא. לעומת זאת, שזה לגיטימי, אבל צריך להיות מודע לזה. לעומת, יש בעם שאומר, תראה, אם זה אמת או לא, זה לא כל כך משנה לי. יש לי איזה כמה מטרות שאני רוצה להשיג. תכון לתת לי טיפ איך להשיג אותם? עכשיו, אין למה, אז למה צריך את ההקדמה? כי אתה כאילו רצית ליצור איזה מכנה משותף לבסיס של השאלה. כי אם יתמיך לא, אז אולי גם עדיין היית שואל אותי, אתה יודע, טוב, אז מה אני צריך לעשות בכל זאת, נגיד? אבל אתה אמרת, אוקיי, אם הוא יגיד לי כן, שבן אדם בכוח המחשבה שולט על המציאות, אז אוקיי, אז עכשיו כאילו, אז עכשיו הוא יותר כי הם מחויב לתת לי את ההסבר לאיך, למה לעשות, נגיד. תמיד, זאת אומרת, אבל המחויב שלך, זאת אומרת שכשאתה שאלת את השאלה המקורית, תגיד לי, האם בכוח המחשבה אני יכול לשנות את המציאות, אז בכלל זה לא יעניין אותך באמת לדעת את זה. זה לא באמת שינה לך, אתה רק רצית כאילו שאני לך כן כדי שאוכל להתקדם למה לעשות. מה יותר מחויב לך? לברר מה האמת עם המחשבה שלא אתה מצאות או לא, או להרוויח עוד כסף? מה יותר חשוב לך כרגע? רואים לך תקשיב, רואים לך ככה, יש לך שתי אפשרות. אחד, לדעת מה האמת, האם באמת בן אדם שלא אתה מצאות או לא, שתיים, עכשיו נותן לך מיליון דולר. מה אתה לוקח? את התשובה על זה או את המיליון דולר? מה? זה מה שאמרת, אתה אומר, אז אמרתי מזה, את התשובה נשאיר לפעם לפנסיה, עכשיו אני צריך את המיליון. תן לי את המיליון ואז יהיה לי זמן לבדוק מה התשובה. זה מה שאני אומר, לכן, לפני שהוא הגיע לוודאות של מה האמת, הוא כבר עבר לשלב הבא. למה? כי השלב הבא יותר חשוב מלדעת מה האמת. רק להיות מודעים לזה. בסדר, יפה. עכשיו בוא נתקדם. מה אתה בעצם... זה מוכיח. מה? זה מוכיח. אם אני... מה מוכיח? אם אני לא בחיים, כל מה שאני חושב קורה, זה לא מוכר, לא מפריע, שאני מדבר שאני שואל את הרמציאות. עוד פעם? זאת אומרת, אם אני רואה שבחיים שלי בפועל, בניהול היומיומי שלי, אני רואה שאני שולט במה שקורה לי, לא מוכיח, לא מפריע. אתה ראית שאתה שולט במה שקורה לך? או ראית שלפעמים דברים שאתה רוצה שיקרו קורים? אתה לא ראית את השליטה, אתה ראית שיש התאמה בין רצונך לבין המציאות, אבל לא ראית שאתה שולט בזה. אם עכשיו יש בובה, העת הזה, נגיד שיש בובה, שהבובה, מישהו תופס את הבובה, והוא לוקח את היד של הבובה, ועם היד של הבובה הוא תופס משהו ומרים. והוא גם הכניס לבובה רצון להרים את זה, אז הבובה אומרת, אני שלטתי, אני רציתי, ואני הרמתי, אבל מה האמת? שגם מה שהיא רצתה לא בשליטתה, וגם מה שהיא הרימה זה לא בשליטתה. אתה מבין? זה שקורה את מה שאתה רוצה, זה לא אומר שאתה שולט בזה. יכול להיות שהרצון שלך לא בשליטתך, ומה שקורה לא בשליטתך. במקרה, תמיד, במקרה, לפעמים כשאתה רוצה, זה גם קורה. בפרט שגם יש הרבה מקרים שהוא רוצה וזה לא קורה. אתה יודע. אז מי החליט להסתכל דווקא על המקרים שרוצה וקורה? הרי באותה מידה הוא יכול להגיד, תראה, יש חוק שאומר שאם תרצה זה לא יקרה. הוא גם יכל להביא סימוכים לזה, הוא יכל גם להביא לי הוכחות, והיו הרבה מקרים שרציתי וזה לא קרה. מסקנה, אם תרצה זה לא יקרה. אפשר באותו מידה, באותו רציונל של אם תרצה זה יקרה, הנה ההוכחות, יש גם הוכחות לאם תרצה זה לא יקרה. כי יש מספיק מקרים שרצית וזה לא קרה, נכון? אז למה אתה בוחר להסתכל על מקרים שרצית וזה קרה? אולי להסתכל על מקרים שרצית וזה לא קרה. אתה מבין? לכן, אתה הבנת מה אני אומר? לא, אבל אם אני שואל מישהו, תראה לי שגורלי תלוי אך ורק בי בתחום הכספי, נגיד. כן. הוא יגיד לי, בוא, אני אראה לך שגורלך הכספי תלוי אך ורק בזמן. כן. האמרה הזאת, זה לא מוכיחה ש... כן, אתה כן שואל את זה? אבל מה ההוכחה? מה ההוכחה שזה תלוי רק בך? אבל אני אומר, אם אני אומר שגורלי לא תלוי בי, אז אני גם לא יכול להדריך אותך איך תשלוט על גורלך הכספי. אני אומר, ההדרכה שבאה ללמד את האדם
לשלוט שליטה כבר לא כספית במחשבתו, הוא מבוסס את הכך שזה נכון, הוא כן שולט על זה. מה חשוב, מה אתה חושב שחשוב לו יותר? לדעת שהוא שולט בגורלו הכספי, או שיהיה לו עוד כסף? מה חשוב לו יותר, לדעתך? לא חשוב לו לדעת שהוא שולט, חשוב לו שהיא אומר, אין לי בעיה שאני לא אשלוט, שהוא ישלוט, תסדר לי את זה. אתה מבין? זאת אומרת, אתה יכול לתת לבנם עצה איך להרוויח עוד כסף, גם אם הוא לא שולט בזה. מה מחויב יותר עבורו? לשלוט בזה? הוא היה מעדיף לשלוט בזה, מה מחויב לו יותר? שיהיה לו את מה שהוא רוצה, או שהוא ישלוט מה שהוא רוצה? היא נגיד חולת שליטה, איך, מה שחשוב לה זה לא אכפת למה יקרה, כשהיא תשלוט. אבל לא, חשוב לו שיהיה את מה שהוא רוצה יותר מי מושלוט או לא. אתה לא מסכים שמה? הדוגמה של הממון הייתה סתם דוגמה, זה לא... כמשל, בסדר, זה לא משנה, בעיקרון. אז למה אתה לא מסכים בעצם? כי השאלה הייתה בשביל להבין עד כמה זה נכון. אתה רוצה להבין עד כמה זה נכון? ואחרי שנתתי תשובה זה גרם לך להבין עד כמה זה נכון? אתה ציפית לי לתשובה פרטנית, אתה ענית במחרצות, כן, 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 זה בסדר, זרמתי. זרמת? למה זרמת? כן לך עזות פנים? אורח. אתה צריך עזות פנים, לשאול את השאלה. אז מה אתה שואל? מה אתה רוצה? לא, אבל אתה הסכמת שיותר חשוב לך להשיג את המטרה מאשר לדעת אם יש לי בשליטתך או לא. דיברת על הממון ועל הידיעה עצמה, אז... למרות שברבי נחמן הוא אמר, אתה יודע למה חסר לך המון? כי אתה לא יודע משהו. זאת אומרת, יותר חשוב שתדע מאשר שיהיה לך. כל החסרונות הם בחסרון הידיעה. אם היית פה שלם בדעת, לא יחסר לך כלום. ואם לא תדע פה מה האמת, תמיד יהיה חסר לך. מה שגיבה אצלי את התפיסה שזה נכון, זה גם מה שאני יכול לעשות, זה גם מה עברתי. שמה עברת? גם עברות בחיים שראיתי שאני זימנתי. איך ראית שאתה זימנת אותם? כל מיני... לא, אבל איך ידעת שאתה זימנת אותם? אני חשבתי עליהם הרבה, זה קרה. אז זה בלך לדעת שאתה זימנת אותם. זה... הסתבר. הסתבר למי? להדגיל. איך זה הסתבר לך? איך זה שאתה חושב על משהו וזה קורה, זה גורם לך לחשוב שאתה נרמת לזה לקרות. ראית פעם את הסרט הסוד? כן. יפה. אם דוגמה נגיד, אתה חושב על מישהו ופתאום אתה פוגש אותו. זה מה שפגשת אותו כי חשבת עליו. היו הרבה אנשים שחשבת עליהם ולא פגשת אותם. נכון, אבל... אתה יודע למה לא פגשת אותם? כי אתה חשבת עליהם, בדיוק בואו לפגוש אותך, איך שחשבת עליהם, הם אמרו לו לא נתקשר אליו. אתה ידעת את זה? זה נגיד לא ידעת. היו מחקרים שנעשו, שהראו ראיות למצבים שאתה חשבת על מישהו שלא דיברת איתו הרבה שנים והוא פתאום מתקשר אליך, אבל מה שחקרו עוד, שחקרו שהיו מצבים שמישהו שלא דיברת עוד הרבה שנים רצה להתקשר אליך, ואיך שהתחלת לחשוב עליו, הוא אמר, אני לא מתקשר אליו. אתה הרחקת את זה בכלל, גם זהו מחקרים שנעשו. אתה ידעת שום מחקרים כאלה? אני הגעתי למסקנה בלי מחקרים. שמה אומרת המסקנה? שהייתי נגיד נמצא במקום מסוים, וחושב על מישהו שאין שום סיכוי שהוא יגיע, הוא היה מגיע, אז הבנתי שיש סביב האדם כנראה איזה שהם תדרים מסוימים שהוא מקרין אותם בסביבה שלך וזה תודרה המחשבה שלך ונותן לך את האינפורמציה שהוא פה כי זה קרה הרבה פעמים שמה? אבל איך אתה יודע שזה בגללך? לא אמרתי שזה בגללי, אמרתי שזה עובדתי שאנשים שלא צפויים לבוא, באו זאת אומרת שהם מקרינים את ההגעה שלהם. אם זה בא אליי למחשבה, לא שאני יצרתי את ההגעה שלהם. נכון, נכון. אז איך זה קשור לעניין של השליטה? לא, זה לא קשור לעניין של השליטה. סתם לגבי מחשבות, אנשים. ואיך אתה יודע שהם מקרינים? נגיד ההוא שפרץ אליי לבית, הוא גם מקרין והוא יבוא. אני כששמעתי את הסיפור שלה, בהבנה שלי, הבנתי שהיא זימנה את זה. היא זימנה את זה, כן. איך? בזה הוא אומר מה הוא חשב. כן, לא משהו זה נכון. אבל... בתת מודע, לא חלילה משהו נגדך למה, אישי, למה אבל... למה לא? בלי חלילה. אבל... תגיד לה נגדך אישי. לא מעניין, אבל אשתה, מה הוא אומר? סתם, הוא אומר שלמה דווקא בדיוק באותו ערב, שהשיקור הזה היה לו בניין, בדיוק באותו ערב שכחת דלת פתוחה.
כנראה ש... אני ביקשתי, כן, אמרתי, כן, כן. סימנתי אותו. זה לא חייב להיות במודע. זה לא באמת משנה. עכשיו בוא נתמקד פה, בוא נמשיך פה, בוא נמשיך. מה אתה אומר, שמה אתה יודע, שמה ידוע לך? נחזור אחורה. השאלה שלי הייתה, עד כמה זה נכון שאדם יכול... עד כמה זה נכון? זאת אומרת, זה נכון השאלה, עד כמה? אם זה נכון, זה לא נכון. לא, מה השאלה? אתה צריך לנסח את השאלה המדויקת. בוא ננסח את המדויקת. האם אדם יכול... איזה בן אדם? אם הוא יכול... האם אני... אה, עליך אנחנו שואלים. כן. מה אנחנו שואלים עליך? לזמן לעצמי את העתיד. האם אתה יכול לזמן לעצמך את העתיד? באופן יחסי כן, באופן יחסי לא. אפשר להגיד שאם העתיד... סתם, אני אשאל לך את השאלה ששאלתי קודם, מה בא לך שאני אגיד לך, שכן, שלא, או שזה חלק חלק? רק על הדברים הקודמים. לא, שתגיד לך האמת. בוא נגיד לך על התשובה שנתתי לך קודם. כן? סליחה? כן, בן אדם יכול לזמן לעצמו את העתיד. תראה, למה אני בוחר את האופציה הזאת? למה אני בוחר את האופציה הזאת? בוא ננסה להבין למה אני בוחר את האופציה הזאת. למה אני בוחר לתת לו את האופציה של בן אדם יכול לזמן לעצמו את העתיד? מה הסיבה? כי אם אני אגיד לו חלק כן חלק לא, הדיון לא יתקדם כל כך. אם אני אגיד לו תקשיב לא, הדיון בכלל ייגמר. אם אני אגיד לו כן, עכשיו ממשיכים את הדיון. עכשיו, זה דברים על איזה עתיד הוא רוצה. מה? לא משנה, שנייה, אני רק מסביר את היגמר. אם אני אגיד לו אין לך בחירה, נגמר המשחק. נגיד לו, יש לך בחירה חלקית, טוב, נתתי את זה גם קודם, לא... בסדר, הבנו, לא השתנה כלום. אני אומר לו, כן, אתה יודע, אתה יכול, אני יכול לשלוט, אתה שולט בהכל. באמת, באמת, מה עושים, איך, איפה? אז הוא אומר, זה ספר להיות אלוהים, בוא תראה איך אתה יכול להיות אלוהים. זה בכלל יחסי ציבור לספר להיות אלוהים. אוקיי. כל מניפולציה אחת גדולה. יפה שאת קלית על זה, זה כבר לא מניפולציה. טוב, בוא נלך על האופציה שאומרת, כן, הכל בשליטתך, אתה יכול לזמן לעצמך את העתיד. מה השאלה? איך אני עושה את זה? שמת לב אותם? קודם שאלת, אני רוצה תנמק. עכשיו, מה אתה אומר אותו, איך עושים את זה? בוא נלך על האופציה, אז מפה נתקדם. אוקיי, מה שאתה צריך לעשות זה לבדוק מה אתה בדיוק רוצה שיהיה לך בעתיד, ולדמיין את זה לפרטי פרטים, שיהיה לך ברור מה אתה רוצה שיקרה ואיך אתה רוצה שזה יקרה. זה הכל. 100% שזה עובד. אפילו על פי היגיון זה יכול. לא, אפילו זה בלי אמונה. בהיגיון זה יעבוד. אתה הבנת מה אמרתי? למה? קודם כל, מה אמרתי? מה יש לי צריך לצייר את הציור שאני רוצה להגיע? מי צריך לצייר את הציור? אני. אוקיי. צורה פרטנית, לא כלל. נגיד ואני רוצה ממון, אז אני צריך לחשוב מה אני רוצה לעשות עם הממון, ואיזה דברים אני רוצה. לפני מה אני רוצה, קודם כל כמה סכום אתה רוצה, מסוים, ומה אני, אבל לא, אבל אוקיי, כן, ומה אתה רוצה לעשות איתו וכולי וכולי וכולי. רגע, וכולי וכולי וכולי, אבל, כן, ומה עוד? מה עוד אמרתי שצריך לעשות? לפרט מה? לא, היה עוד פרט חשוב שאני הוספתי שאתה פספסת אותו. כן. מה הפרט שהוא אני הוספתי שאתה? לדעתי זה לפרט עד הפרט האחרון במאה אחוז. לא, אבל היה עוד פרט ספציפי, אני... היה עוד משהו ספציפי שאמרתי שאתה דילגת עליו. אני אמרתי, אתה צריך לדמיין מה בדיוק אתה רוצה שיקרה, וגם איך אתה חושב שזה יקרה. בדיוק עכשיו, תשים לב שכשאתה תיארת את מה שאני אמרתי, אתה הלכת לשלב של מה יקרה אחרי שזה יקרה. אני אמרתי, אתה צריך לדמיין, אתה צריך ככה, אתה דוגמה, אני נגיד רוצה איקס כסף כדי לקנות בית, נגיד, אבל אתה צריך לדמיין, אוקיי, זה, יש לי את הכסף הזה ביד, אני הולך, אני קונה את הבית וכו' וכו', שזה אתה המומחה, אבל אתה גם צריך לדמיין איך הכסף הזה מגיע ליד, כאילו מה קרה לפני, אתה יודע, העתיד, כדי שהוא יקרה, יש משהו שקרה כדי שהוא יקרה. אתה לא יכול לדמיין לי נקודה בעתיד, תדמיין לי את המהלך של העתיד. נגיד, תסתכל, כשאתה חולם חלום, בחלום, אתה נגיד שעכשיו אתה נרדם, ואתה
מתעורר במרכאות, כאילו בתוך החלום אתה מתעורר בסין. אוקיי? זה בחלום, אתה פתאום בסין, אתה פתאום פה, אתה פתאום שם. אבל המציאות פה זה לא פתאום, המציאות פה כל דבר יש לו השתלשלות של אירועים. כל דבר הוא תוצאה של הקודם, נכון? אמת? כשאתה פה, אתה יודע מה היה לפני דקה, מה לפני דקה, מה... אתה יכול לשחזר את כל הפרטים בעיקרון עד נקודת ההתחלה, נכון? דרך אגב, גם בחלום, למרות שאתה מוצנח לתוך סין, אתה גם שם, כשאתה בחלום, אתה יכול לשחזר מה היה. גם שם, אתה יכול לשאול אותך מה היה, אתה גם זוכר מה היה, למרות שזה לא היה. ואתה זוכר מה היה, למרות שזה לא היה. בכל מקרה, מה אני בא להגיד? כדי שמשהו יקרה, אתה לא יכול לדמיין, כאילו, ביומן טוב, בוא נדמיין את פרק ג' מה היה בפרק א' ובפרק ב'. אם אתה רוצה שזה יקרה פרק ג', תדמיין לי גם את פרק א' ופרק ב'. אתה צריך לדמיין אותם, לדמיין בדיוק מה קורה לפרטי פרטים בפרק א' ובפרק ב' לפני פרק ג'. עכשיו מה שאתה, עכשיו כשאתה חזרת אחרי מה שאני אמרת, אתה התחלת על פרק ג' פרק ד', אתה מבין? אבל אתה פספסת את הפרקים הקודמים. אתה הבנת מה אמרת עכשיו? כן. מה הבנת אותי? שמכיוון שהעתיד נבנה מהחלקים של... החלקים שקדמו לו, אז אני צריך לחשוב על כל חלק בצורה פרטנית עד שאני מגיע לשלב הסופי של ההגעה של אותו דבר שאני חפוץ. עד שיהיה לך ברור בדיוק איך זה הולך לקרות. אתה צריך לדמיין. יהיה לי ככה, וזה יבוא מפה, וזה יבוא מזה, וזה יבוא מזה, וזה יבוא מזה. וזה עד כאן ברור? לא ממש, בגלל שאני לא מבין כמה למשל צריך לחשוב על שלב א', להקדיש לזה... שלב א' הוא השלב יותר חשוב. וכל אדם אומר, אני רוצה לדמיין את קומה רביעית, בלי לדמיין את קומה ראשונה. איך אתה יכול לדמיין מה בנית בקומה רביעית, אם עוד לא דמיינת את היסודות של הבניין? אחד רצה נגיד לבנות מגדל בים. אז הוא התחיל לדמיין, אמר, אוקיי, בוא נדמיין, ואז אני אבנה את הפנטהאוז ואני אעשה עליו ככה, אני אומר, כן, אבל בוא תדמיין קודם כל את היסודות. הוא לא דמיין את היסודות, הוא כבר דמיין את המבנה. עכשיו, כמה חשוב לדמיין את המבנה? כמה שאתה רוצה שיצא התוכנית לפועל, בלי לדמיין את הבסיס, איך יצא התוכנית לפועל. עכשיו, כשאתה מדמיין את הבסיס של המהלך, אתה צריך לדמיין אותו בצורה שאתה תיכנס בדמיון שלך חזק, שתהיה בטוח שזה קורה. זאת אומרת, אם אתה מדמיין, נגיד אני אומר לך, אני עכשיו רוצה, בוא נעשה סטארט-אפ, בוא נבנה מגדלים באמצע הים. ואז אני אומר, טוב, בוא נדמיין איך זה יהיה. אנחנו נדמיין שנשים שם סלעים וחול וזה, ונדמיין. אתה יודע, אבל אם לא נסגור את זה מכל הפינות, כאילו זה נעשה סקיצה בנייר. סקיצה בנייר זה לא מספיק. צריך, אתה יודע, לדמיין את זה לפרטי פרטים, ואז הוא ייתן את האישור, ואז הרוח תבוא ותנסה להעיף את זה, ואז אנחנו נעשה ככה. את כל הפרטי פרטים. עד שזה יהיה פיקס. כי אם אתה מפספס לי איזה פרט, זה יכול ליפול למגדל. המציאות מחויבת לתוכניות מסודרות. היא נותנת אישור רק כשיש לך תוכנית מסודרת בדיוק. אתה מדבר על האופרציה המעשית, זה כאילו כבר זה מפקיע את זה מגדר מחשבתי בלבד. למה? לא רק במחשבה תתכנן את זה. למה מעשית? תתכנן את זה. שב, תתכנן לפרטי פרטים, כיצד אתה מתכנן שזה יקרה. אתה שאלת, האם אתה רוצה שמשהו יקרה? תתכנן איך אתה רוצה שהוא יקרה. הם סיפרו שם בסרט, גם בספר, שאנשים סיפרו לעצמם צ'קים ממקומות בלתי צפויים בלי לעשות שום דבר. אז מה הוא עשה? שהם זימנו את זה? כן. ואיך ראו שהם זימנו את זה? ככה הם סיפרים, גם שקרנים. לא, אבל איך יודעים שהם זימנו את זה? מה הם סיפרו שם? שאמרו שהוא חשב על... ציוד של הרחבה כלכלית שהוא חפץ במלאדה. הוא היה יושב, חושב, או שהוא רוצה אישה יפה, או שהוא רוצה דבר אחר. הוא היה משקיע הרבה משאבה בדבר. אבל מה שסיפרו לך שם בסרט, בסרט, אתה תשים לב למילים הקטנות, מה שסיפרו לך זה כמה כסף נגיד הוא רצה. תראה, אני מניח שכל אחד מהאנשים בסרט, הסוד,
אם הוא מציעים לו להיות האיש הכי עשיר בעולם, הוא היה לוקח את האופציה הזאת, נכון? נכון? בדרך כלל גם לא עשירים שם בעולם. לא משם, אבל אם יתנו לו את האופציה להיות העשיר ביותר בעולם, או בין החמישה העשירים ביותר בעולם, יקחו את האופציה הזאת. יפה, האם אלה שהפיצו את הסרט הסוד הם העשירים ביותר בעולם, או בין העשירים ביותר בעולם? לא, נכון? אם הם מבינים שיש שיטה כזאת, לזמן שפע, ושזה בכוח המחשבה וכו' וכו', אז למה הם לא העשירים ביותר בעולם? דרך אגב, אני שמעתי על אחד מהם שהוא מת, ואני שמעתי שלפני שהוא מת הוא לא רצה למות, ובכל זאת לא הצליח בכוח המחשבה לזמן את זה שהוא יחיה. איך אתה מסביר את הדבר? אז זה לא אומר שהסרט הסוד לא נכון. זה אומר שהם לא השתמשו מספיק בכוח המחשבה. מה שאני מנסה להסביר לך, זה שבסרט הסוד אמרו לך, אתה יודע, הוא חשב על זה שזה יקרה וזה קרה. אבל זה עובד רק בסכומים קטנים. בסכומים קטנים, תראה, יש דבר שנקרא הצעת הגשה. אתה יודע מה זה הצעת הגשה? מביאים לך מזון, וכתוב מומלץ להגיש קר, מומלץ להגיש לאחר חימום. זה נקרא הצעת הגשה. אבל כשכתוב הצעת הגשה, אתה לא חייב להגיש ככה. לעומת זאת, יש דברים שמראש כבר עושים לך את זה בצורה מסוימת שלא תוכל לעשות אחרת. עכשיו, מה אני בא להגיד? אם אתה מדבר על סכומים קטנים, אתה יכול להביא למציאות טיוטה, אתה אומר, תראה, יש לי פה הצעת הגשה, יש לי הצעה, מה אני רוצה שיהיה? יכול להיות שהמציאות תגיד לך בסדר, אבל אם אתה מדבר פה על משהו, פרויקט רציני, אתה לא יכול לסמוך על, על הטוב הלב של המציאות, אתה צריך להביא פה תוכנית סגורה הרמטית, אתה מבין? עכשיו, הם שם התעסקו בסכומים קטנים, לכן הספיק לרצות את זה, לדמיין את זה. אבל אתה רוצה להיות בטוח שזה יקרה. אתה לא רוצה רק להציע למציאות שאתה לא אומר להם, אתה יודע שזה תוכנית. אתה רוצה להיות בטוח שזה יקרה. בשביל להיות בטוח שזה יקרה, אתה צריך תוכנית סגורה, סופית, הרמטית. ואז בתוכנית הזאת אני כאילו משכנע את הבן אדם שזה יקרה, ואז הוא עושה את מה שאני רוצה? כן. עוד פעם, מה שאני מסביר לך כזה דבר. הרעיון שאם תחשוב על צ'קים אתה תקבל אותם, הוא נכון כשמדובר בכסף קטן. אוקיי? למה? כי אז יכול להיות שתקבל, יכול להיות שלא, זה הצעה, זה כמו המלצה. כאילו מומלץ אחרי הקיר, אחרי זה לשמור בקירור. לא מומלץ, אני לא חייב להקליט מה מומלץ. אבל יש מצב שאתה אומר, אני רוצה שרק זה יהיה. כמו נגיד באייפון ובאנדרואיד. אז באנדרואיד, אומרים לך מומלץ להשתמש ככה, אתה יכול לעשות הפוך. באייפון אמרו, אין מומלץ, אתה יכול להשתמש רק ככה. ראש, חסמו לך את האופציות, אין אפשרות נוספות. עכשיו, אתה, עכשיו, אם אתה רק ממליץ למציאות מה אתה רוצה, היא לא חייבת לך כלום. אבל אם אתה אומר, תקשיב, האם אתה מביא תוכנית מגובשת, סגורה, הרמטית, מכל הצדדים, אתה יותר מחייב את המציאות שזה יקרה. עכשיו, ככל שהתוכנית שלך יותר מגובשת, יותר סגורה, בלי אפשרות שפתאום המציאות תדפוק אותך מאיפשהו, תגיד לך שפתאום המציאות תפתיע אותך. אני לא תפתיע אותי, אני יושב פה, מתכנן בדיוק מה יקרה, בלי הפתעות. אין, פתאום מציאות מפתיעה אותי מפשוט, לא תפתיע אותי משום מקום. יש לך מציאות, בדיוק מה אתה רוצה שיקרה, אז זה קורה. למה? ובמה זה תלוי כמה זה יקרה? בכמה התוכנית שלך מסודרת, מבוססת ומחויבת. ככל שהתוכנית שלך יותר מחויבת, דהיינו שאתה משוכנע שיש יותר סיכוי שזה יקרה, ככה יש יותר סיכוי שזה יקרה, אבל אם אתה עצמך רק מדמיין צ'קים עפים באוויר לכיוון שלך, ואתה, אז מה שקורה, כשאתה מדמיין את המאפים, אתה גם מדמיין שרוח באה ודוחפת אותם לך הלאה. אז מי החליט שהם יעופו ויעצרו פה? אולי הם יעופו ויעצרו שם. אתה מבין? אתה הבנת מה אני אומר? זה בעצם לא מספיק רק בכוח המחשבה. מה? לא, מאדם נחוש... זה מספיק, השאלה כמה כוח יש לך במחשבה. אם אתה מתאמן חדר כוח, שאלה יש לך יותר כוח. אתה אומר שאתה צריך להתאמן. צריך גם לעשות דברים. לא לעשות כלום, אנחנו נראה כאן המחשבה, הצלנים הולכים לעשות. אלה שאין כוח לחשוב. מי שיש לו כוח לחשוב, חושב ופותר את הבעיה, הוא לא מתעצל. לא מבינה איך זה, אם הוא למשל חושב בצורה מפורטת. לפרטי פרטים. לפרטי פרטים, רק במחשבה עצמו, אתה יכול להתממש, כאילו, אני לא צריך לזוז בשביל שקורה לקרוא. לא צריך, מעצמו זה קורה. עכשיו, אני מסביר לך למה את לא מבינה את זה. מסביר לך, כי את, כי את נותנת דוגמה, אם אני אדמיין שאני ככה וככה וככה, זה יקרה? אם אני אדמיין את זה חזק חזק, זה יקרה? לא, כי זה חשיבה חלשה. מה שאני מנסה להסביר לו, זה צריך לדמיין גם איך זה יקרה. וגם לדמיין איזה סיבות יש שזה לא יקרה. ולמה שלמרות הסיבות שזה לא יקרה, זה כן יקרה. אתה כל הדמיין, עד שלא יהיה אפשרות שפתאום תפתיע אותך מפשוט.
ממש תוכנית מגובשת מסודרת. אם אתה מתמקד בחשיבה וברצון, זה יקרה. אם אתה תדמיין מה אני רוצה שיקרה ואיך זה יקרה, זה יקרה. אבל בתנאי שאתה בודק גם על איך אתה רוצה שזה יקרה. עכשיו, אם אני שואל אותך, מתקיל אותך, תגיד לי, אתה מדמיין שזה יקרה? תגיד לי, ואם פתאום יהיה ככה וככה, איך זה יסתדר? אם אתה אומר לי, לא יודע, תפסת אותך לא מוכן, נכון? יפה, לא חייבים לך כלום. אתה צריך להביא לנו תוכנית סגורה שמכל הצדדים. למשל, למה הדבר דומה? נגיד שאתה רוצה לבנות. ואז מוציאים בעירייה המודעה, למי שיש התנגדות להרחבה, שמי שהתנגדו, נכון? ואותו דבר במציאות, גם פשוט יש המון כוחות שפועלים. ואם פתאום הכוח הזה והזה יתנגד, עכשיו אתה צריך לדעת, לא, אין באותו אני משחד בזה, הלאו אני מאיים פה, הלאו יש לי הסכם כזה, הלאו זה. וסגרת את זה מכל הפעילות עכשיו, את חושבת מפורשת. אבל אם אתה לא סוגר את עצמך מכל הפינות, פתאום בא איזה מישהו תוקע לך את הפרויקט. אתה עושה פרויקט פינוי בינוי, פתאום מישהו אומר, אני לא רוצה לזוז. מה אתה עושה? וזה בעיה. ככה זה גם המציאות, למה? כי לא חשבו ממש על כל הפרטים. יש הרבה פרויקטים במדינה אפילו, שחשבו, השקיעו מיליארדי דולרים, אבל לא חשבו עד הפרט האחרון. ואז שסיימו לבנות את כל הזה, פתאום גילו שחסר איזה משהו. והלך הכסף. למה? כי לא סגרו את זה לפרטי פרטים. היו תוכניות, אבל לא תוכניות סגורות. לעומת זאת, ברגע שיש לך תוכנית שהיא בדיוק סגורה מכל הצדדים, ועם ההוא נטפל ככה, ועם ההוא ככה והוא ככה, אתה מגבש עתיד ברור, ברור לך בדיוק מה הולך לקרות, וזה קורה. בהנחה שאתה רוצה שזה יקרה, אם אתה לא רוצה, זה לא יקרה. אבל אם אתה גם רוצה, ואתה גם בודק מה בדיוק אני רוצה שיקרה ואיך זה יקרה, זה יקרה. היה הסבר יפה לסוף מעשה במחשבה תחילה. המעשה מגיע לסוף רק אם הייתה מחשבה תחילה. השאלה איזה מחשבה? מחשבה חלשה? מחשבה חזקה? אבל זה צריכה להיות מחשבה מחויבת. זאת אומרת שמה שאתה חושב, אתה חושב את זה בצורה מחויבת. אתה אומר, אני חייב לחשוב למה בטוח שזה יקרה. אני רוצה לשכנע את עצמי למה בטוח שזה יקרה. אתה, כי אם אתה משכנע את עצמך, תראה, מה שקורה לך בעתיד זה בדיוק מה שאתה רוצה שיקרה בעתיד. אם לדוגמה נגיד, אתה מדמיין שיקרה לך משהו, אבל אתה מדמיין שאולי זה יקרה לך, אז זה אולי קורה לך. נגיד, אתה אומר, אני רוצה ככה וככה. נגיד לך, נגיד, אתה חושב שזה יקרה? אולי. זאת אומרת, אתה לא נעול על זה שזה יקרה. אז אתה לא נעול שזה יקרה, לא בטוח שזה יקרה, אבל אם אני אומר לך, תגיד, אתה רוצה שיקרה ככה? כן. אתה חושב שזה יקרה? כן, בטוח שזה יקרה. בכלל לא בטוח שזה יקרה, אתה מנמק לי, כי ככה וככה וככה. תראה שזה יקרה. ככל שאתה יותר בטוח שזה יקרה, יש לך יותר אסמכתאות שזה יקרה, יותר ראיות שזה יקרה, יותר טיעונים שזה יקרה, אתה משכנע את עצמך ואתה מסביר לעצמך, אני אומר שזה יקרה כי ככה וככה וככה, ואני אמצא עוד סיבות למה זה יקרה. אז זה יקרה. ולזה יש אסמכתאות, למה שאני אומר, כי פה יש התאמה מוחלטת. תבדוק את כל המקרים שרצית משהו והוא לא קרה, אתה תראה שעליך ספק אם זה יקרה או לא. וכל המקרים שהיית בטוח ב-100% שזה יקרה, אם זה היה באמת 100% זה קרה. לבנו? כן? לבנת את הפרקטיקה? איפה פה נכנס כל מיני סיטואציות, תופעות, שאני מפרש אותם כשקר עצמי. נגיד לעולם מצפה שיקרה משהו, ולא קורה, אז כאילו... קודם כל, אני חשבתי שאני מזהה תופעות כאלו. שאלה שלי, אם יש תופעות כאלו, ומה בין זה לזה? איזה תופעות? תופעה, נגיד, בן אדם רוצה שיקרה משהו, אבל שזה לא קורה, אז כאילו... הוא מדמיין שזה קורה. מה הוא רוצה שיקרה ולא קורה? סתם, זה קורה איזה. אתה פעם רצית משהו שיקרה ולא קרה? שרצית אותו והוא לא קרה. לא, לא רצו להשתמדל בלב, רצו נחתה. רצית ולא רצית כזה. כולם פה ססנים. כמו, היא לא רצתה שזה יקרה, אבל אתה יודע, גם רצתה, גם לא רצתה, כן רצתה, לא רצתה. בסוף, לפעמים זה קורה, לפעמים לא.
אתה קרא לזכור לך פעם שרצית משהו במאה אחוז, אמרת, זה מה שאני רוצה, וזה יקרה במאה אחוז, וזה לא קרה. היה אחד שאמר, אני רוצה במאה אחוז, ואם זה לא יקרה, אני מתאבד. וזה לא קרה. למה? אתה מוכן שזה לא יקרה. כי אם אתה אומר, אם זה לא יקרה, אני אתאבד, זאת אומרת שאתה לא בטוח שאתה רוצה שזה יקרה, אתה לוקח גם טוב שזה לא יקרה ותתאבד. יש מהם שאמר, אני רוצה שזה יקרה, וזה יקרה. ואני לא אמות לפני שזה יקרה. וזה יקרה. סתם, מישהו שאמר, אני רוצה שזה יקרה, ואם זה לא יקרה, אני אשמיד את המציאות. המציאות פחדה וזה קרה. מה שבאתי להגיד, אפילו מישהו אומר, אני רוצה שזה יקרה, ואם לא אני אתאבד. הוא לא באמת רוצה, כי הוא עדיין מוכן לקבל את האופציה שהמציאות תהיה לא מה שהוא רוצה. הוא לוקח את האופציה של הכישרון. הוא לוקח מראש אופציה שהוא ייקשל. יש לנו אומר, אני רוצה שזה יקרה, וזה יקרה, והוא לא לוקח את האופציה של הכישרון. הוא אומר, מחויב שזה יקרה, וזה קורה. אז מה זה בן אדם שלא רוצה למות? ממש לא רוצה למות? את מכירה מישהו שבאמת לא מוכן למות בשום פנים ואופן? את נגיד לא רוצה למות. את רוצה למות? לא. שום פנים אופן את לא רוצה למות? לא. יפה. ותמיד ההססנות הזאת? כן. זה שורש כל חטאת, ההססנות. אם אדם היה נחוש שהוא לא רוצה למות, הוא לא היה מת? כן. מה כן? מה כן? מגיע לגיל מתקדם, וזה... הוא היה מוצא את הדרך להמשיך לחיות לנצח. צריך להיות אובססיבי תמיד? לא, לא תמיד, כשאתה רוצה שזה יקרה, וגם לא אובססיבי, אובססיבי זה חלש. צריך במאה אחוז לרצות, לא? מה זה אובססיבי? אובססיבי זה... מה זה במאה אחוז לרצות? מה זה במאה אחוז? בן אדם שרוצה לחיות, במאה אחוז רוצה לחיות. תמתן, תמתן אתה. בן אדם במאה אחוז רוצה לחיות, מה הוא אמור לעשות? מה זה במאה אחוז? למה שאני... את רוצה במאה אחוז לחיות? מה זה נוגע אלייך עכשיו? וזה מעניין אותי. סקרן אותך מתוך סקרנות? כן.